rock with your cash. Yeah. Come on. Let's go. One for the money, one for the show. Okay. Three, four, four for the throat. Five for the eye, nine, five for that flow. Six for the money. למצוא שיקור, חם כמו קיטור תן כבוד מירי בן ארי על הכינור רגל בחדר ואז קורס קרמן ישראל על המבט שעלה ג'ו בלם גד של מזומני בא כמו צונמי מקופל בתוך הכיס ואת לא אוריגמי ממי מי דינמי שור זה ברור קלאסית ופרסי איזה חיבור גם מנגנת גם שולחת יד ושומרת מקום ואורס הביד אז אני אדאג לך כאן תדאגי לי שם שעות הפוכות אתה אבי אני שם מתעסק עם אקום ואמי עתיד תסכים להביא עוד רמי וואט, אוקיי, יוקד שורה אחרונה המון כבוד לטאק ששוב פעם בא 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 זורק מילה ורף ישראלי בן ארובה בא בא מימי מיקס רייפ אק עליו לאפ אני אסר סר כלום לא נכתב סגנון מהקצה של הלשון אפשר לגעת מילים אני יורא אתה רואה אפשר לגעת וגם אם נתקע מתפרנס שאחרים קונים ממוזיקה פלאפל בנס גד בלס אנחנו יוצרים מתקדמים מימים דיסק בחנויות כל המעריצים רציציצים בכל מקום מכל כיוון סיכום אי אפשר לנשום האח שלי סדום שומר על המילים זוג שמפניה קוריאה אתה לא במאפיה טאק זו הקבוצה רק למי ששואל שלא תתבלבל סבינה על C-O-I-L מי מיה מיה מייצג רץ על הבמה את כל המתחרים מורג אני כן זה אמיתי סבלימינלי ריקלי ו-T-A-A-C-T-A-A-C-T-P-ש רוץ נברח מכאן אני דרוך מוכן ומקוון ערוך לבלגן רוצה לצאת לבטל הסגנון שלך מדלדל נמחק מהיקום צ'ה 360 מעלות בצה סבלימינל פנומנל שפחתה הנה שוב בבבא 360 בסבבבא מעלות בצל זה המיקסטייפ הבבבא ג'יניאס איי איי חכה עצור מי משחק אותה גיבור בור ללא תחתית והוא יכניס אותך עמוק מוקיון אתה בבא מולי כדאי לשתוק שתוק טיק טוק טיק טיק בומרנג חוזר בלי לשנות את המיקום קום קום בחור הצל וצל העבודה דדה דדה דווקא שרוצים המזל לא בא בבא אבל בא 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 והבטא עד שהוא ימות בחור לקצב במילה החיים הם לא בדיחה חכה שתצטרך לדאוג לעצמך חברים יודעים מה שצריך להביא ררה רק נרגיל לה לה מים ונננה נננה נעים מאוד תכיר הציר אתה מכיר וזה אפילו לא גרגיר רוי של החושים 360 שעי T-T-A-C-T T-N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 -